בעצם מפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למעל לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מתורבת ביום. זה רק לשם ההמחשה, אתה תוכל לבחור את הסטייק שלך, והמדפסת תתחיל לשחרר סטייקים בקצב תעשייתי. סיריליון, אני לא יודע אם אתה אוהב יותר שומן או פחות שומן. כך באמצע. באמצע. View order, slide to print. ופה בעצם המדפסת מתחילה לייצר סטייקים. סטייק הולדר. סטייקים. הייחודיות פה היא שתאי הגזע נשארים חיים אחרי שהם מודפסים. סטייק יהיה מוכן בסביב הדקה. דקה? דקה. השלב פה הוא שווה ערך לשלב שבו הפרה נולדת בעצם. הפרה לוקח שנתיים עד שהיא נשחטת, היא מזהמת את העולם בתהליך. פה זה תהליך שהוא הרבה יותר קצר. בלי שטח, בלי מים ובלי צוח. בלי שטח, בלי מים, בלי חתימה פחמנית. בלי פלטות, בלי כלום. בלי פלטות ובלי כלום. איפה הסטייק? הסטייק עכשיו מודפס, ועכשיו אנחנו נעבור ל... זה המקדונלדס של העתיד. כן, כן, זה המקדונלדס, זו הקצבייה והמשחטה של העתיד. פאסט פוד. וההפתעה פה בעצם, אנחנו משיקים היום גם את המדפסת הזו, שהיא סמי-תעשייתית. ובואו נעבור למדפסת השנייה, שזו השקה העולמית שלנו, שמדפיסה דג. אוקיי, פה זו מדפסת שמדפיסה מוצר שהוא מוכן לטיגון, מה שנקרא Ready to Cook. מכיל תאים אמיתיים, אנחנו מדפיסים בו בעצם פילה לוקוס. אין עוד חברה שיודעת לעשות דבר כזה. מכיל תאים אמיתיים, כשלוש דקות להדפסה. לוקוס עם טקסטורה מורכבת. עכשיו אני אסגור את ה... ונראה לכם כבר את זה מוכן. תן לה להדפיס, ככה זה נראה. ואנחנו נתאם את זה עוד רגע. פילה לוקוס מתורבת. מה שראיתם עכשיו זה דג בלי דג. בשר בקר בלי בקר, עוד מעט חלב בלי חלב, פרה. זאת אומרת שבישראל קמות חברות רבות שמתמחות בייצור חלבונים אלטרנטיביים. זאת אומרת, זה לא מהבעלי חיים, זה מן החיים, מתאים חיים, וזו מהפכה עולמית. ואנחנו מתקרבים ליום, ואנחנו נקרב את היום שחברות ישראליות יוכלו לייצר מזון חדש של חלבונים אלטרנטיביים. זה תעשייה עולמית, ישראל מובילה בתחום הזה, ואנחנו נדאג שהיא תמשיך להוביל. זו התפתחות גדולה מאוד, אני חושב שהיא מאוד חשובה לאנושות, כי אנחנו רוצים למנוע קטל של בעלי חיים, ולמנוע את זיהום הסביבה והבזבוז העצום במשאבים, ולהוביל דבר שהוא מאוד טוב לאנושות, וגם טעים. תודה לכם. תודה רבה לכם. טל גלבוע, היועצת שלי, המחויבת לתהליכים החשובים האלה, היא הזכירה לי שתוך ימים אנחנו מקווים, החברה הישראלית ראשונה תקבל אישור לייצר חלבונים. לייצור מזון חדש, חברה שמייצרת חלב, בצורה אחרת, בטכנולוגיה אחרת, וזו פריצת דרך עולמית. ואנחנו רק נתנו את הפוש הראשון בזכותך, בגיבויך. אנחנו הולכים לתת ריצת מרתון ולהביא את מדינת ישראל לשמור על המובילות הטכנולוגית הזו ולהיות פורצי דרך בעולם. אנחנו רוצים לעזור לחברות לרוץ קדימה, וטל דוחפת אותי מאחור שאני אמשיך לדחוף אותם. תודה רבה לך גם. תודה רבה לך. בהזדמנות הזאת, אבל אני מאוד ממליץ על הקבב המצוין. מילה אחת, ראש הממשלה ולטל, שבאמת דוחפת את הנושא הזה, של את התחום של פודטק. אנחנו למשרד המדע, בממשלה, העלינו את הפודטק לראש סדר העדיפויות, רשות החדשנות. אנחנו מזהים בפודטק בעצם את תעשיית הסייבר של העשור הקודם, אנחנו בתחילתו של העשור הזה,
ואנחנו מתכוונים להגיש לך תוכנית מאוד מפורטת, כדי, כפי שאמרה גם טל, ואמרנו, דיברנו על זה בוועדת שרים למדע וטכנולוגיה, כדי שישראל תהיה המדינה המובילה בתחום הזה. כמובן, בתעשייה הבינלאומית יש פוטנציאל ענק של מיליארדים רבים. הצלחת עם זה כאשר החלטת בתחילת העשור הקודם על הסייבר, אנחנו נצליח גם בתחום הזה. וזה טעים, מי שקודם בחן אותי ואמר לי שאני צריך לתת לו תשובה, התשובה כן, טעים. מאוד. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, ראש הממשלה. תודה רבה.